שלום לכולם, כאן הולי מייק בסרטון ראשון לערוץ שלי. בסרטון הזה אני הולך לצלם את כל הסטאפ שלי ולהסביר בקצרה על כל מפרט. אז קדימה. אז זו המצלמה שלי, מצלמת סטרימינג שאני משתמש איתה, של חברת לוג'יטיק, C922, פרו סטרימינג, אני מאוד גם אוהב אותה, היא אחלה של מצלמה, רובכם מכירים, רוב הסטרימרים משתמשים איתה, היא אחלה של מצלמה. מקלדת, יש לנו מקלדת פה של קורסר K70, מקלדת מכנית, עושה קצת רעשים, אבל אני אוהב, זה מספק אותי. טוב, אז יש לנו פה העכבר של רוקט קון XTD, הוא יחסית קצת גדול, אבל הוא מתאים לי ליד, יש לי יד גדולה, איך שאתם רואים. אני מאוד אוהב את העכבר הזה, אני משתמש איתו כבר מעל 4 שנים, הוא מאוד איכותי, אני מאוד מרוצה ממנו. יש לי גם את הלחצן הזה שאני מאוד משתמש איתו, פושטו טולק, בדיסקור, אולי באובייס לפעמים. אני מאוד מרוצה מהעכבר הזה, ממליץ. המיקרופון הזה של האוזניות של חברת סנייזר, GSP300, אוזניות מאוד איכותיות. מעולות, אני ממש אוהב אותן, הן גם נוחות, אני יכול להישאר איתן מעל 10 שעות, שום דבר, אתה כאילו לא מרגיש כלום. ולפני כמה ימים התחדשתי במיקרופון חדש של חברת בלו יטי, מיקרופון איכותי גם, אתם כולכם שומעים אותי שאני מסטרים איתו, חבל על הזמן, אני אוהב אותו, יש לו פה כמה אופציות, אני עדיין לא כל כך השתמשתי איתם, אני פחות אתן הסבר עליו, אבל בקרוב אולי אני אציג גם סרטון על המיקרופון הזה. יש לו פה, איך אתם רואים מפה מהצד, יש לו גם פה מלא אופציות, יש לו פה גם את הזה של האקו, אני פחות התעסקתי עם זה, יש לי פה את המסנן רעשים. זה הכרטיס קול של חברת קריאטיב, סאונד בלסטר, R3, פה אני מלא את הווליום, רואה את הווליום, זה של האקו, פה אני עושה מיוט, אנמיוט למיקרופון, יש לו תוכנה גם שאפשר לראות אותה פה במחשב, זה התוכנה של הכרטיס קול. זה התוכנה, אתם יכולים פה לשנות, להחליף אפקטים, יש פה מלא אפקטים, יש פה גם בגלל שזה מנותק, אני לא משתמש עם המיקרופון כרגע, אבל יש לכם פה גם אופציות לקריוקי, לברודקסטינג, יש גם אופציה לצ'אט. אני אסביר קצת בקצרה כזה על כל חלק, ואני אראה לכם פה במסך השני. יש לנו פה שתי מסכים של חברת BenQ, 32 אינץ', מסך כאור, 144 הרץ. אני מאוד אוהב את המסכים האלה. זה הספק כוח שלי, 1200 וואט. של חברת קורסר, HX1200i, זה הספק כוח שיש לי. שני כרטיסי מסך של GeForce GTX 1080 Ti FTW3 של חברת EVGA SLI. אני גם פה נראה לכם את הכרטיסי מסך, זה הכרטיס מסך. אוקיי, יש לי פה 32 רם של חברת קורסר, RGB, אתם רואים את כל הצבעים האלה, אומרים לזה RGB, 3000 מגה הרץ. יש לי גם פה עוד 4 סלוטים בתוך המאזרבורד שאני יכול להוסיף פה עד 64 רם. אני לא יכול לפצל אותם, אם אני מפצל אותם זה לא ייתן לי את ה-32 רם, זה יופיע לי 8 רם או 15 רם. עשיתי הרבה ניסיונות, התחלתי להעביר מפה לפה לפה, בגלל שזה סט אז הם אמורים לשבת פה אחד ליד השני. אוקיי, הקירול למעבד זה גם של חברת קורסר, שזה פה מופיע, של חברת קורסר היידרו סריס H115i, זה קירור נוזלי שאני משתמש איתו גם למעבד שלי. יש לנו עוד גם את המארז של גם חברת קורסר שהוא קריסטל סריס, הוא שקוף איך שאתם רואים, מזכוכית, 570X מיד טאוור, מארז מאוד יפה, שקוף, שאתם יכולים לראות את הכל מבפנים, עם מעבירים פה בצד, אפשר להעביר את המעבירים האלה פה למעלה, אפשר להעביר את הכיוון נוזלי פה למטה, יש לכם פה גם מקום לעוד מעברר, אני בהקדם אני אוסיף פה עוד מעברר, אני מאוד מאוהב את המארז הזה, הוא יפה. אז חברים, אני לא יכול להראות לכם את המעבד, בגלל שהוא כבר מורכב במחשב, גם לא תלוי אחריהם, אני לא הולך עכשיו לפרק אותו ולהרכיב אותו מחזרה, אבל אני אראה לכם, את זה פה, פרוססור אינטל קור, i9, 7940X, והלוח M זה פריים X299 דלוקס. התאמתי את הלוח M הזה למעבד בגלל התושבת שלו, וזה תושבת של LGA
2066 סוקט. זה המתאים רק ל-i9. אז התאמתי אותם ביחד, אני מרוצה מאוד, מאוד מאוד. חברים, זה הכיסא שלי של חברת קורסר T1 Racing. איך שאתם רואים, הצבע שלו זה שחור אדום, יש אותו בהרבה צבעים, אבל אני אוהב את האדום שחור, כמעט כל הסטאפ שלי פה שחור ואדום. אני מאוד אוהב את הכיסא הזה, הוא יחסית זול. יש לכם פה, אתם יכולים לשנות את הזווית של היד שלכם, תלוי איך שאתם רוצים, משחק, יש כאלה שמשחקים ככה, יש כאלה שמשחקים ככה, מה זה משנה. פה אתם יכולים להחזיר, קדימה, אחורה, להוריד, לעלות. פה גם יש לכם, אתם יכולים להוציא את זה בחוץ, להכניס את זה בפנים, איך שאתם רוצים. כיסא מאוד איכותי, נוח, קומפורטייבל. פה אני יכול לשנות אחורה, לראות סרט, להרים את הרגליים שלי. איזה כיף. יא. אני מאוד אוהב את הכיסא הזה. אני פה שם סרט, סלם טאק. זהו חברים, עד לפה. זה המפרט שלי, אוהב אתכם. לא לשכוח להירשם לערוץ ולתת בלייק. כולכם רציתם סרטון, בבקשה, קיבלתם. ומה שחשוב, לייק ולהירשם לערוץ. נתראה בסרטון חדש בקרוב. להירשם לערוץ.